אנחנו על הקו דוקטור יובל שטייניץ, לשעבר שר התשתיות. שר האנרגיה. שר האנרגיה, סליחה, לא תשתיות, סליחה, סליחה. שר האוצר בעבר, אוקיי. שר האוצר, הרבה דברים, בעיקר האיש שבזכותו יש לנו גז, ואנחנו לא משלמים פה חשבונות חשמל כמו בגרמניה עכשיו. ומישהו שמכיר את ההסכם, בוקר טוב דוקטור שטייניץ. בוקר אור ושנה טובה, גמר חתימה טובה לכם ולכולם. אז אני חייב דוקטור שטייניץ שלי, כאילו כהדיוט תעשה סדר, כי אנחנו שומעים, ראיתי אתמול את דן שפירו שהיה שגריר גם עכשיו, שמענו את האלוף מביל עמוס גלעד. ועמוס גלעד ועוד כמה אלופים שאומרים, כן, הסכם טוב, ואלוף גלעד אמרנו אפילו, יש בו רק יתרונות, אך ורק יתרונות. מצד שני ראינו שגריר אחר של ארצות הברית בישראל, דוד פרידמן אומר שההסכם לא טוב, אתה יכול למקם אותנו איפשהו על הסקאלה? תראה, זה דבר שבאמת עצוב ולא היה צריך לקרות. יש מחלוקת. מחלוקת מסוג כזה קיימת בין עשרות מדינות בעולם לבין השכנות שלהם. מחלוקת על שטח קטן של מים כלכליים. המחלוקת הזאת קיימת משנת 2011. ומאז מתקיימים מסעים ומתנים, והייתה הצעת פשרה אמריקאית לחלק את השטח פחות או יותר חצי-חצי, 45% לנו, 55% ללבנון. קראו לזה קו הוף, כי המתווך האמריקאי בשנת 2012 היה הוף. והמחלוקת הזאת, אנחנו 11 שנים מנסים לפתור אותה, היא לא נפטרה, ופתאום, עכשיו היא נפטרה. אבל היא נפטרה בדרך שהיא חסרת תקדים מבחינה עולמית. 100% משטח המחלוקת ללבנון, 0% לישראל. אתה יודע, אני אמרתי בהומור שיש פה חידוש הלכתי, כי בתלמוד כתוב שניים אוחזים בטלית, יחלוקו. כאן שניים אוחזים בטלית בשטח המחלוקת, לבנון מקבלת 100%, ישראל 0. אבל אני אקח אותך למקום אחר במקורות, אולי זה כמו משפט שלמה, ואנחנו אומרים שיקחו את השטח, שיקחו את שדה קנה, העיקר שלא יחתכו אותו לשניים. לא, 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 זה לא המצב. ואז אנחנו נקבל אותו בסוף. זה לא ככה עובד? לא, ככה זה לא עובד, זה שטח, ואפשר לחלק אותו לשניים. וככה עשו בין פירו לאקוודור, או בין מלזיה לתאילנד, הייתה מחלוקת, והייתה איזושהי חלוקה. אבל עכשיו, אני לא אומר שהחלוקה צריכה להיות 50-50. אנחנו כן גילינו נכונות להתפשר, ואם זה היה נגמר 60-40, אפילו קצת מעבר לקו הוף, הייתי אומר שזה סביר. אז תראה, אבל זה לא יכול להיגמר ב-100-0. אז תראה, דוקטור שטייניץ, זה 100-0 בכל מה שקשור לשטח כלכלי, לשטח. אבל יכול להיות שאנחנו קיבלנו בתמורה דברים אחרים. זאת אומרת, שהיה שווה לנו לוותר על הנתח שלנו מהשטח הזה. קיבלנו, לפי מה שעמוס גלעד אומר, את הזכות שצהל יוכל להמשיך ולפעול. קיבלנו ולהגן על אסדת קריש, כן. כן, קיבלנו שנוכל להפעיל בטובו של חיזבאללה את אסדת קריש, שנוכל לשמור את קו המצופים שלנו. יש פה הישגים מרחיקי לכת. בהחלט מרחיקי לכת, אבל למה אתה כל כך צנוע? אתה יכול להגיד שקיבלנו לא רק את קריש, שקיבלנו גם את לוויתן, כי הרי נפרה להם גם הלוויתן. גם את חיפה. הוא יראה גם הלוויתן. את חיפה, את תל אביב. כן, הרי הייתה יכולה להיות התלקחות שהוא יראה גם על חיפה או על נהריה. אז אי אפשר היה להפעיל את חיפה. כן, אז אתה יודע, בשיטה הזו, תראה, תמיד אפשר להגיד שכל הסכם הוא יותר טוב ממלחמה. ולכן תמיד כדאי לוותר על 100% מהדרישות שלך. זה לא נכון, יש את הסכם אוסלו והסכם מינכן, לא חסר לנו דוגמאות. אני אמרתי את זה בציניות. למרות שנכון שברמה העקרונית הסכם עדיף מחוסר הסכם, ובוודאי מהתלקחות, עדיין מדינת ישראל חייבת לעמוד על שלה. ולא יכול להיות שאחרי 11 שנים שאנחנו מתווכחים, כמו שקרה בין הרבה, כמו שיש לנו למשל איזה ויכוח קטן גם עם קפריסין. אחרי שיש הצעת פשרה אמריקאית שאנחנו והלבנונים מקבלים ב-2012 ואז הלבנונים נסוגים ממנה, זה נגמר פתאום ב-100-0. עכשיו בעיניי הדבר הכי חשוב פה זה אפילו לא הכסף. אנחנו עוד לא יודעים שיש שם גז במאגר וכו'. כן, וגם אם יש, ייקח המון זמן, כן. ייקח 5 שנים, הדבר הכי חשוב כאן זה אפילו הייתי אומר הנראות. אף אחד לא העלה בדעתו. כן, זה פוגע נואשות קשות בהרתעה שלנו. ב-100-0, ובחודשים האחרונים חיזבאללה התחיל לשגר כתב"מים. ממש, יש לנו רק עוד חצי דקה, דוקטור שטייניץ, ויש לי שאלה נורא חשובה. רגע, אני יודע, הכל נכון, אבל מה לדעתך עומד מאחורי זה? למה זה ככה?
תראה, קשה לי לדעת, אני מבין מהדברים שאמר בנט, שזה התפתחות רק של החודשיים האחרונים, כי הוא אמר, הם נעשו שינויים מהתקופה שלי. אז מה, יש פה שחיתות, סתם קוצר ראייה, כניעה ללחץ אמריקאי, ללא מאבק? תראה, אני לא ממהר להאשים ולחשוד בשחיתות. ואין לי שום סיבה להניח שיש פה שחיתות. אני אגיד לך מה לדעתי יש פה. זה קצת מזכיר את אהוד ברק, שבדקה ה-90 לפני הבחירות, בשנת 2000, עוד ניסה להשיג הסכם עם הרשות בטאבה, ולוותר על ירושלים, ובסוף גם ויתרנו על ירושלים וגם קיבלנו אימות, את האינתיפאדה. זה בדיוק מין ריצה כזו, בתקווה להשיג איזה הישג מדיני לפני בחירות, ולכן פתאום כל הגבולות נפרצים. עכשיו אני רוצה להגיד עוד דבר. ממש במילה, דוקטור שטיין. יש איזה ספין שארצות הברית כאילו לחצה עלינו בגלל מצוקת הגז באירופה. אז תפתרו כדי לגמור מהר, כדי שהגז מלבנון יגיע לאירופה. זה 5 שנים לפחות, איזה מהר. זה יותר מ5 שנים. גם אם בכלל יש שם גז. אם יש שם גז, זה 5 שנים עד שיפתחו ולבנון תהנה מהגז הזה. אבל כדי לייצא את הגז הזה לאירופה, צריך לבנות צינור לאירופה. זה 20 שנה. או מתקן הנזלה. ובניגוד אלינו, שאנחנו משתמשים במתקני הנזלה במצרים, ללבנון וגם לסוריה אין מתקני הנזלה. לכן, זה באמת, אתה יודע, מחפשים פה כל תירוץ כדי להצדיק, ואי אפשר להצדיק את זה. זה לא, אני לא אומר שזה סוף העולם, זה לא הנושא הכי חשוב ב... זה לא היה אמור להיגמר בצורה כזו, זה משדר חולשה, ובאמת, תחת חולשת, החיזבאללה יציגו את זה ויגידו, בכל מקום בעולם זה נגמר בפשרה, כאן קיבלנו 100% בזכות איומי החיזבאללה על ישראל. דוקטור יובל שטייניץ, תודה רבה לך, סוף שבוע נעים ושנה טובה. גם לכם. תודה.